שלום לכם ולכן וערב טוב, ערב ערב, מעכשיו ועד 5:55, מיד נהיה כאן עם כל חדשות היום, ההסלמה בדרום, המשבר סביב סוגיית התקציב ועוד ועוד, אבל עוד קודם לכן, תמונת היום שלנו. והיא מגיעה אלינו מירושלים. קבעים הוזעקו לדירה בקומה החמישית בעיר לאחר שפעוט כבן שנה נלכד כשראשו בין הסורגים וגופו משתלשל מחוץ למרפסת ופשוט תלוי באוויר. הקבעים הרחיבו את הסורגים, הצליחו לחלץ את הפעוט והוא הועבר לקבלת טיפול רפואי. רק תזכורת קטנה שסכנות לילדים יש גם בבית ולא רק בחוץ. מזל אבל שהכל יסתיים בשלום, כפי שאפשר לראות. עוד הרבה סיפורים לפנינו. ערב ערב, בואו נתחיל. נפתח במשבר הפוליטי סביב המחלוקת בין הליכוד לכחול לבן על סוגיית התקציב. נאמר עכשיו שלום לכתבנו הפוליטי מיכאל שמש ולכתבתנו בכנסת יערה שפירה. שלום לשניכם. שלום. שלום מיכל. טוב, זה לא נדחה עד שזה נדחה. הצעת החוק לדחיית התקציב לא עולה בשלב הזה להצבעה, ולא רק זה, בליכוד אפילו מבקשים לדחות את התקציב יותר. יש בכל זאת סיבה להאמין שזה יקרה היום? היום זה לא יקרה, מיכל. היום הכנסת, לפחות לפי שזה נראה כאן מאחורינו, האירוע די התפזר. חברי הכנסת הבודדים שעוד נמצאים פה, מסתובבים עם פרצוף של תשעה באב, למרות שכבר אנחנו אחרי זה. ובאמת הדרמה כאן היא מתחת לפני השטח, בתדרוך שיוצא ממש לפני דקות אחדות של בכיר מאוד בליכוד. והוא אומר, דחפתי להחזיק, להקים את הממשלה, לא היה לי ספק שזה יהיה קשה. הוא תוקף בחריפות את כחול לבן ואומר שהם מכשילים כל הצעה של ראש הממשלה ושל שר הבריאות. לדברי אותו בכיר, יכול מאוד להיות שיום רביעי הזה כאן בכנסת הוא יום רביעי האחרון של הכנסת הנוכחית, ולדבריו הסיכוי שהכנסת תתפזר בשבוע הבא הוא גדול מאוד. אנחנו תפסנו כאן מקודם גם בכיר בכחול לבן, והוא אומר, אין לנו הבנות עם הליכוד, אין סיכומים, ובאמת בשלב הזה, מה שאנחנו צריכים להבין, יש נתק בין שתי הלשכות של נתניהו וגנץ. יערה, אולי תתני איזה כמה מילים על מה שקרה היום בוועדת הכספים, מה בעצם הדרישות של שני הצדדים? תראי, אז אולי צריך לנתק בין המגעים המהותיים, בין כחול לבן והליכוד, בעניינים כמו מינויי בכירים או כמו הגנה על נתניהו מבגץ, למגעים הרגעיים והספציפיים לעניין ועדת הכספים, כי הם מתנהלים בשני אפיקים שונים והם נוגעים לעניינים קצת שונים. היום בוועדת הכספים היה את הדיון על החוק של חבר הכנסת האוזר מדרך ארץ, ניסו להעביר אותו בהכנה לקריאה שנייה ושלישית, בתקווה להביא אותו גם למליאת הכנסת. את הדיון הזה התפזר בגלל חוסר הסכמות בין הליכוד לכחול לבן. בתחילת הישיבה מגיע לשם מיקי זוהר, יושב ראש הקואליציה, מציג תנאים מבחינתו להעברת ההצעה הזאת לדחיית התקציב, כמו למשל תקציבים לישיבות החרדיות, כמו תקציבים לציונות הדתית. מגיע מיד אחריו יושב ראש סיעת כחול לבן, איתן גינסבורג, ואומר, אנחנו לא סיכמנו שום דבר כזה, ובכל מקרה אנחנו לא נהיה מוכנים להוסיף שום דבר חוץ מדחיית התקציב. הוועדה מתפזרת, היה כאן ניסיון לכנס אותה מחדש עוד היום, אבל הוא נכשל להבנתי בעיקר מסיבות טכניות לעניין היום, לא הצליחו לעשות את זה, כנראה שכן יצליחו לכנס את הוועדה ביום ראשון, אבל שוב, טוב, זה ממש ככה על הקצה, על הקצה. בואי אולי, בואי נראה אולי דברים באמת שאמר היום חבר הכנסת איתן גינסבורג. יושב ראש הקואליציה אמר דברים שהם לא על דעת הקואליציה, על דעתו האישית. נכון. ואני, וההסתייגויות שהוא העלה אותם, אני לא רואה אותם על הכתב, ואני מכיר את זה. שנייה רגע, אי אפשר. טוב, בואו נדבר טיפה על לוח זמנים. התייחסות, מיכל, כמובן, כן. לאמירות של מיקי זוהר, כן. כמובן. מה ששמענו עכשיו את איתן גינסבורג אומר. כמובן. בואו נדבר טיפה על לוח הזמנים. אז את מדברת על יום ראשון שתתכנס הוועדה, יש להם בעצם עד יום שני. עד יום שני בחצות, כן, המועד שבו תפוזר הכנסת, אלא אם יידחה המועד להגשת התקציב, או שבאיזשהו אופן יצליחו להתפשר, להכניס שם משהו ולהעביר את החוק הזה. אגב, כרגע הדחייה היא האופציה היחידה. זה לא שמישהו חושב שאפשר בתוך סוף שבוע אחד להעביר כבר את התקציב. אם לא עובר חוק האוזר, החוק לדחיית התקציב, אנחנו הולכים לבחירות בוודאות. יכול מאוד להיות שגם אם זה יקרה, זה יקרה, מיכאל, ברגע האחרון,
בדקה ה-90, אני גם שומעת גורמים בליכוד שאומרים את זה, שאומרים אין סיבה להעביר את זה כרגע, כי בשביל מה אם אנחנו רוצים, אנחנו יכולים להריץ את זה בכנסת ביום שני, ולמה נכון, לא למשוך? נכון, אז יאללה, אנחנו הזכרנו קודם את העובדה שהכנסת פה ריקה, ואחד מחברי כנסת שתפסתי ביציאה מהמשכן אומר לי היום, אנחנו צריכים לצאת מוקדם, כי שבוע הבא מחכה לנו כאן הרבה מאוד עבודה. אז לכן בעצם כרגע לא קורה כאן באמת שום דבר. האירוע כולו התנקז ל-48 שעות, מתוחות מאוד, פחות מ-48 שעות, מצאת השבת ועד ליום שני בחצות הלילה, שאז בעצם הכנסת מתפזרת מאליה. וההתנהלות של נתניהו היום, ובכלל לאורך כל הימים האחרונים, היא בשני אפיקים. מצד אחד הוא עובד כאן בכנסת, הוא כן פועל כדי לקדם את החקיקה שדוחה את הבחירות. כן. אבל מצד שני, הוא פועל חזק מאוד בתוך קמפיין הבחירות. לפני שעה קלה הוא מסתובב בשוק מחנה יהודה, מצטלם שם עם תומכים ומתקבל... אין דבר בקריאות, שאומר יותר בחירות מאשר ביקור בשוק מחנה יהודה. נכון, אבל דווקא בגלל זה, דווקא הביקור הזה בשוק מחנה יהודה, כן. יש פה אולי איזשהו דבר... קצת מתעתע, כי יכול מאוד להיות שהביקור הזה במחנה יהודה נועד כדי להראות לכחול לבן, הנה, אני לא באמת רק מאיים, אני באמת בבחירות, אני במחנה יהודה. יכול מאוד להיות שכל הלחץ הזה מופעל כדי לגרום לכחול לבן למצמץ ולהתקפל בשורה של נושאים מאוד מאוד חשובים. כאמור, זה לא נגמר עד שזה נגמר. יערה שפירה מיכאל... וזה כרגע לא נגמר, כאמור. יערה שפירה מיכאל שמש, תודה רבה לשניכם. אנחנו אולי נחזור אליכם בהמשך לעוד עדכונים. תודה. כעת למתיחות בדרום, שעדיין נמשכת. אתמול בלילה שוגרה רקטה מרצועת עזה לעבר אשקלון. בתגובה תקפו מטוסי חיל האוויר מתחם צבאי המשוייך לחמאס. מאז שעות הבוקר פרצו יותר מ-14 שריפות משיגור של בלוני תבערה מהרצועה לעבר יישובי העוטף. נאמר עכשיו שלום לכתבנו הצבאי משה שטיינמץ. שלום מיכל, בגבול הרצועה, כן. כמו שאמרת, המתיחות נמשכת ופיקוד הרום גם נערכים להסלמה, נערכים לכך שהשיגורים של בלוני התבערה והתקיפות של צה"ל יביאו אותנו לסבב לחימה אולי בקרוב ונערכים לאפשרות הזאת. מבחינת שריפות היום, לפי הכבאות, יש 14 שריפות מהבוקר. המועצות כאן בעוטף מדווחות על יותר, ונאמר גם שהמשטרה מדווחת לפני זמן קצר על בלון נפץ שהותר במועצה האזורית בני שמעון ונוטרל. הלילה היה לילה שמיני ברצף של תקיפות של חיל האוויר, אבל אחרי הרקטה ששוגרה אתמול לאשקלון, אחרי חצי שנה שלא היה ירי לעבר אשקלון, גורמת לצה"ל, לחיל האוויר, לפיקוד הרום, בעצם להחמיר את התגובה שלו, והם פוגעים באיזשהו מתקן של חמאס שמשמש כוח מיוחד של הארגון. בצבא לא מוסרים לנו איזה בדיוק כוח זה היה, אבל אומרים אמצעים מיוחדים, וזה דבר לפי צה"ל שכואב לחמאס. לא ראינו את חמאס מגיב לזה. אגב, ממה שאני מבין, בצבא העריכו שאם חמאס יגיב, זה יהיה עוד אתמול בלילה, כך שאם הוא בחר לא להגיב, כנראה שתגובה לתקיפה הזאת לא נראה בהמשך. אמרנו אתמול באשקלון, אזעקה אחרי חצי שנה, אזעקה אגב במאמר מוסגר שפועלת בכל העיר, למרות שהרקטה בסופו של דבר נוחתת בשטח פתוח באזור התעשייה, מדרום בעצם לשכונות המגורים של אשדוד. לא פעל אתמול המנגנון של פיקוד העורף שמחלק את הערים לאזורי התראה, וכל תושבי אשקלון נדרשו לרדת למרחב מרחבים מוגנים. שלוש תושבות נפצעו קל כשרצו למרחבים מוגנים. מי ירה את הרקטה הזאת? בצה"ל עדיין לא יודעים. הערכה שלהם שזה לא חמאס. ונאמר לסיום, חמאס מאיים היום שאם הוא לא יקבל את מבוקשו, הוא יחזיר את צעדות השיבה, בעצם את הפרות הסדר על הגדר. בישראל מאיימים, שמענו את ראש הממשלה מאיים בהחזרת הסיכולים הממוקדים. וכמו שאמרנו, פיקוד הרום נערך להסלמה, ומעריכים בישראל שבתוך יממה או שתיים נדע לאן פני הדברים. משה שטיינמץ, תודה רבה. עכשיו, למי ששמע את האזעקה הזאת, נאמר שלום לאן קליף, בת שש, ולאביה ליאור, תושבי אשקלון. שלום לשניכם. שלום, מיכל. שלום חברים, אז אנ, מה קרה כששמעת את האזעקה אתמול? הם רעדו לי הרגליים ופחדתי מהאזעקה עם אליסה אחותי, והיא
היא ואני פיחדנו מהדקה, ואני יודעת שהיא מגנה עלינו. היא מגנה עלייך? היא שומרת עלייך? כן. ולאן רצתם? אז למה פחד? לא רצנו, הלכנו הליכה מהירה לממד. ואז הייתם שם, ואז הזעקה עברה? כן. אן, מה קורה כשאת שומעת הזעקה כזאת? זה כבר קרה לך פעם, נכון? כן. ומה קורה כשאת שומעת הזעקה כזאת? זה מפחיד אותך? כן. ליאור? למה זה מפחיד? כן. קולות שבטח הייתם שמחים לשכוח, אני מתארת לעצמי. היינו שמחים לשכוח, ולוקח לנו זמן לנסות להעביר את זה כל פעם שזה קורה. לצערנו הריטואל חוזר על עצמו כל פעם מחדש. אנחנו חיים פה במצב הזוי, קוראים לזה שגרת חירום. אנחנו לא מבינים את העניין הזה של שגרת חירום, אנחנו מבינים את העניין הזה בעצם של יש הזקות, קדימה נכנסים לכוננות, גם לנו יש סוג של כוננות, א' כוננות ב', ואז הממד נסגר, ואז המזרנים יצאים, והרעשים בשמיים מתחילים לתת אותותיהם, ולהתחיל להסביר לילדים כל פעם מחדש בעצם שהזקה זה משהו שאמור לשמור עלינו. ככל שהן גדלות, הן מבינות בעצם מאיפה נובעת ההזעקה. זאת אומרת, כשהן יותר קטנות, יותר פשוט להסביר את זה. היום הן כבר מבינות שיורים עלינו טילים כשיש הזעקה. כמה זמן אתם גרים שם באשקלון? ושאם כיפת ברזל לא תגן עלינו. אנחנו פה הרבה מאוד שנים. אני ירושלמי במקור, גדלתי בירושלים לצד פיגוע תוקפת, ועכשיו אנחנו חווים פה דברים שהם לא, לא, לא הגיוניים לגדל ככה ילדים במציאות כזאת, פשוט לא הגיוניים, זה מכעיס, זה מעציב, אני לא הייתי רוצה שהילדה שלי תתבגר לתוך שנאה כלפי אחרים. זה לא מה שאנחנו מנסים לגדל בבית, אבל ככל שהיא תגדל, והמחזות האלה המשיכו, והפיצוצים האלה המשיכו, והיא תראה את המראות האלה, אז זה הדברים שיקרו, ככה זה יקרה. מה אתה מצפה לצערי שיקרה עכשיו? שמענו אתמול את ראש הממשלה אומר דין רקטה, אני את יודעת מה, אני בן 37. כל כך הרבה פעמים שמעתי את ההבטחות האלה ואת הדיבורי שרק האלה. אנחנו רוצים מבחן מציאות, מבחן המציאות זה לא קורה. מבחן המציאות יש דין אחד לדרום ודין לכל השאר. אוקיי? את יודעת, עכשיו אתמול בהזעקה הזאת לא היו נפגעים, אבל הפגיעות הן לא פיזיות. הן מה שזה עושה בנפש של הילדים האלה. הן איך שזה מעצב את האופי שלהם בצורה מאוד מאוד שונה. זה מה שגורם בעצם לתסכול הגדול שלנו, ההורים. לא יכול להיות שכל פעם שחמאס ירצה לראות אז הוא יראה, וכשהוא ירצה להפסיק אז הוא יפסיק. ואנחנו בעצם משלמים להם דמי שתיקה. הם לוקחים איתנו פרוטקשן, זה פשוט ככה, זה פשוט הזוי. בצפון זה הפוך לחלוטין. ליאור, אני רוצה לשאול לסיום את אן. אן, את עוד שומעת אותי, נכון? כן. את הולכת עוד מעט, לאיזה כיתה את עולה בעוד שבועיים? א'. לכיתה א'. וואו. ואת מתרגשת? כן. יופי. נראה לי שלא פשוט בתוך שגרת קורונה ובתוך גם ההסלמה הזאת עכשיו, ליאור ואן קליף. כן, תגיד משפט סיום, בבקשה. אמרתי כן, הכל התערבב, גם הקורונה, גם ההסלמה. בהחלט. הכל התערבב לחלוטין. אז אן, אנחנו מאחלים לך פה שתהיה לך עלייה טובה לכיתה א' ויום שמח שם עם כל החברים. ותודה רבה ששוחחתם איתנו שניכם. תודה רבה לך. כעת לחשד להתעללות בפעוטון בחולון. המשטרה מבקשת להאריך בתשעה ימים את מעצרן של כל החשודות. משפחות ילדי הגן התעמתו היום עם משפחות הסייעות החשודות בכניסה לבית המשפט. נאמר עכשיו שלום לכתבנו דניאל אלעזר. דניאל, בידי המשטרה קיימים יותר מ-50 סרטונים של מעשי ההתעללות האלה.
כן, אנחנו מדברים על מעשים של חודש אחורה. כרגע המשטרה צפתה ב-50 סרטונים, אבל יש עוד הרבה מאוד סרטונים שאותם הם עדיין, שבהם הם עדיין לא צפו. בגלל זה בין היתר ביקשו להאריך את מעצרם של כל החשודות, בסך הכל 6 במספר, 5 סייעות ובעלת הפעוטון. בית המשפט נהנה חלקית לבקשת המשטרה ומאריך את מעצרם ב-5 ימים. המשטרה ביקשה 9 ימים. ההורים היו למעשה לאורך כל היום באולם סמוך, צפו מבעד למסך הטלוויזיה. כן, אנחנו רואים את הרוחות הסוערות שם עכשיו. כן, תמשיך. כן, הגיעו ההורים באמת זועמים. היה שם אחד מבני המשפחה של אחת הסייעות, והתפתח איזשהו עימות בין בני משפחת הקטינים לבין אותה בן משפחה של הסייעת, כמו שאפשר לראות עכשיו בתמונה. ההורים, כמו שקרה בהרבה מקרים אחרים, מספרים כי לא היה להם שום סימן מקדים לאורך הדרך שבו הם יכלו לחזות אולי על מה שקרה, על מה שהם גילו במצלמות ההבטחה, ושם ראינו בסרטונים הרבה מאוד התנהגות אלימה, שיטתית, כפי שמכנה זאת השופט אלה מסרווה. הוא עצמו אומר, היה שם אבי אלים באותו פעוטון, התנהגות שיטתית שאפשר היה להעריך שלא מדובר באיזושהי מעידה חד פעמית של סייעת כזו או אחרת, אלא דפוס פעולה חוזר של סייעות שפשוט בחרו, כך על פי החשד, לשתוק, להעלים עין, לא לשתף את ההורים כן. בכל המחזות האלו, ולכן בין היתר הוא מחליט להעריך את מעצרם של כולם מבלי לעשות הבחנה בין כל החשדות, אחרי שהיו טענות שלמשל בעלת הפעוטון היא למעשה לא ידעה כלום, אז גם לגבי זה אומר השופט, ידע גם ידע, הייתה אפילו מעורבת לפחות בסרטון אחד שהוצג לו בבית המשפט, ולכן מחליט להעריך גם את מעצרה. גם את מעצרה, אולי נראה דברים שאמרו ההורים היום בבית המשפט. בבקשה. הילדה שלי מטופלת פה הרבה זמן. מסתבר שכל הטיפולים שעשיתי וכל מה שאני משקיע זה בגלל הגן הזה. שהיא אמרה לי שהילדה שלי לא מדברת, הילדה שלי לא הולכת, הילדה שלי לא זה. איך הילדה שלי תלך אם היא ישנה ונותנים לה בעיטה בראש? או שהילדה שלי שוכבת ככה, כמו שהוא שוכב ככה, ומרימים אותה מפה מהרגל והופכים אותה לצד השני, כי הצד הזה זה לא צד שכל הילדים ישנים. כן, טוב, דניאל, ראינו כבר כמה מקרים כאלה בשבועות החולפים, בין אם זה בראשון לציון, עכשיו בחולון. אנחנו שומעים היום גם על מקרה בחיפה. כן, חשד למעשה התעללות נוסף, הפעם זה קורה בחיפה, גם שם, על פי החשד התעללו בקטינים. כרגע המשטרה באמת פתחה שם בחקירה, תנסה להבין בדיוק גם מה היה טיב החשדות, האם מעורבות שם רק סייעת אחת או יותר, אבל שוב, עוד מקרה שנחשף היום, הפעם זה בחיפה, ואפשר להניח שאחרי המקרים האלו עוד ועוד הורים יבקשו לראות את מצלמות ההבטחה במקומות שבהם זה קיים. וייתכן שעוד מקרים כאלו יתחילו לצוף אחרי שעוד ועוד הורים נחשפים ורוצים כן. לוודא שאצלם זה לא קרה. וכל זה רגע לפני פתיחת השנה. דניאל אלעזר, תודה. תודה. נצא עכשיו להפסקה קצרה, ואחרי האלימות בחופי הכינרת, עובדי ניקיון ערבים שביקשו מחבורה בחוף קורסי בכינרת לסגור את המוזיקה הרועשת, הותקפו באבנים, מכות ובגז פלפל. ומה שהתפתח, פשוט לקטטה המונית. מיד נשוב. תום אהרון חוזר בעונה שלישית. תוכנית סתירה בתאגיד היא בסך הכל הדרך של הממסד להברר את הביקורת כלפיו באופן מבוקר, ואני רק כלי במשחק הזה. פעם בשבוע עם תום אהרון, הערב, 10:10 דקות. תעשו אחת ועוד אחת. כאן 11. אני אישית התפקתי 340 אנשים אתמול והכי מבאס שאתה עובד עובד מצליח להדביק מישהו ומה בסוף? אין תסמינים אין תסמינים זהו זה, מחר, אחרי חדשות הערב תעשו אחת ועוד אחת גם 11 לאן אתה צריך כפר? כל למעלה איך זה להיות אומו בדימונה? אמרתי לאמא שלי, אמא, אנחנו צריכים לדבר חיפשתי מסגרת, אמרתי, אני לא נשאר בבית, אני אשתגע. עשית לי את היום! הטרמפיסטים, עונה רביעית, מחר ב-10:30, תעשו אחת ועוד אחת, כאן 11. אז איך אני יכולה לעזור לכם? את פרקליטת המחוז, יש הרגישה לחומרים האלה, לא? יש לנו חשד שהוא נרצח. נרצח?
כן, על ידי האנשים של ברק. כל המערכת עומדת על הרגליים. קונסוליות, אינטרפול, אפילו המוסד מעורב. הם זייפו את הדוח. אז מי הדליף את זה? אולי פרקליט המדינה בעצמו, מישהו מלמעלה. אנחנו ועד באותו צד, לא? את נחש. מנהיג, ראשון, 9:15. תעשו אחת ועוד אחת. כאן 11. חזרנו. קורונה עכשיו, מספר המתים עלה מאתמול בחצות בשישה, והוא עומד כעת על 719 נפטרים. מספר החולים הפעילים בישראל עלה היום ל-23,779, מתוכם 401 חולים שמצבם קשה, ו-118 מונשמים. אתמול התגלו בישראל 1,644 חולים חדשים, ובכך מגמת העלייה בתחלואה נמשכת. אבל היום נשאלה השאלה, האם משרד הבריאות בעצמו יודע את הנתונים המדויקים? שלום, קטי דור, ראש תחום הבריאות שלנו. שלום, מיכל. אז המשרד הודיע היום כי 53 מתים מקורונה בבתי אבות לא הודכנו במערכת. נכון. איך דבר כזה קורה? אחד המחדלים הגדולים עבר, צריך לומר. משהו במערכת המחשוב כנראה לא תקין, באיך שעוברים הנתונים מהאגף הגריאטרי, או לאגף הגריאטרי, מהמוסדות הגריאטריים, משהו לא היה תקין, והלכו לאיבוד 53 אנשים, נתונים של 53 אנשים שמתו, ורק היום כנראה יתקננו את זה בחזרה, וזה יגיע למספר של... המספר הזה של 719 הוא מספר שעוד לא הוסיפו לו את ה-53. עוד לא הוסיפו את ה-53. מדובר כנראה באיזשהו תת דיווח של המוסדות הגריאטריים הסיעודיים. אנשים נפטרו שם ככל הנראה, ובאמצע יוני, איכשהו, בתחילת יולי, אמצע יוני, הפסיקו לדווח איכשהו לאגף הגריאטרי במשרד הבריאות, וכנראה שכך נוצר המחדל הזה, והיה איזשהו, ופתאום ראו שמשהו לא תקין עם המספרים שמופיעים במשרד הפנים, ואז התחילו לבדוק את זה, ואז ראו, ושר הבריאות הקים ועדת חקירה, מתייחסים לזה מאוד בחומרה. ובצדק, צריך לומר שהנתונים הללו משמשים בסיס, בסופו של דבר, להחלטות שמשפיעות על כולנו, לאותן החלטות של מגבלות, כן או לא. בואי נדבר... זה הנתון הכי חשוב כמעט. בוודאי, בואי נדבר על כותרת שאת הבאת אתמול, בדיקות לאיתור חולים במגזר החרדי, ויש גם מי שמתנגד. נכון, מדובר בבחורי ישיבות א' אלול, מתחילה השנה, מדובר בעשרות אלפי בחורי ישיבות שמתחילים את שנת הלימודים שלהם ביום ראשון, ומכיוון שהם מגיעים מיישובים חרדיים שיש בהם שיעורי תחלואה גבוהים, לכן צריך לבדוק אותם, והצליחו לבקש בדיקות ממש רק עבורם, עשו כמה בדיקות, אלפי בדיקות למעשה בימים האחרונים של בחורי ישיבות, אתמול קיבלו אישור לעוד עשרות אלפי בדיקות לאותם בחורי ישיבות, אבל לצערנו יש התנגדויות בתוך בכמה זרמים בקרב החרדים. שנובעות ממה, קטי? אולי פוחדים להיכנס לבידוד, אולי פוחדים מתשובה חיובית, ואז אנשים מסביבם יצטרכו להיכנס לבידוד, אולי פוחדים לפרנסה של אנשים שייכנסו לבידוד סביבם. אולי זה נחשב, לא בדיוק נחשב להיות חיובי לקורונה. מאלף סיבות יכולות להיות. אותן סיבות, אגב, שאנשים ביישובים בכלל ברחבי הארץ לא כל כך הולכים להיבדק בימים אלה, כפי שאנחנו יודעים. בואי נדבר באמת, אז אם כבר הזכרנו את נושא הבדיקות, עובדי המעבדות מפגינים היום מול בית החולים איכילוב. נכון, הם מפגינים כבר כמה ימים, ולמעשה הם גם מפגינו היום מול בית החולים איכילוב ברחוב ויצמן בתל אביב, והם בעיקר מאיימים בהשבתה ב-30 לאוגוסט, ואם ההשבתה הזאת תתממש, זה יהיה יום ונורא לתוך למשבר הזה. אי אפשר יהיה לקיים בדיקות מעבדה, לא של קורונה ולא של שום דבר אחר. אני לא יכולה להעלות על דעתי אפילו את הנזק היום ונורא שיכול להיגרם כתוצאה מהשבתה כזאת. היום בערב בשעה 7 צריכה להיות פגישה עם מנכ״ל משרד הבריאות, פרופסור חזי לוי. הם לא תולים תקוות רבות בישיבה הזאת. מה שהם מבקשים, ובצדק צריך לומר, זה העלאה בשכר, זה אנשים שחוקים, עובדים ראונד הקלוק, 8 חודשים כבר, שכבר מטריעים על זה גם די הרבה זמן, אז היה די זמן למצוא לזה פתרון. קטי דור, ראש תחום הבריאות שלנו, נסתפק בדברים האלה. תודה רבה. תודה.
באותו עניין נאמר עכשיו שלום לפרופסור רן ירפז, מומחה למחלות זיהומיות בבית החולים הדסה, ומי שהיה חלק מצוות המחקר שפרסמה אתמול האוניברסיטה העברית, מיד נדבר גם עליו. פרופסור נרפז, שלום. שלום, שלום. אז המחקר שלכם שפורסם אתמול מדבר בעצם על חשש מעלייה בשיעור התחלואה, ומטריע גם שצריך לחזור להגבלות מחמירות. בוא תסביר לנו טיפה על מה מבוססת המסקנה הזאת. אנחנו, מה שאנחנו עושים מתחילת המגפה, מנטרים כמה פרמטרים ומנסים לתקנן אחד לשני על מנת להבין מה קורה פה בדיוק. ואחד הפרמטרים שמצאנו שהוא הכי אמין מבחינת התחזיות זה הפרמטר של החולים הקשים והבינוניים כאחד, משום שזה אלו חולים שלא מושפעים מביצוע הבדיקות בקהילה, אלא אלו חולים שמגיעים למערכת הבריאות כי אין להם ברירה. והפרמטר הזה נראה פרמטר די סולידי, ומצאנו שבזמן האחרון, בתקופה האחרונה, יש איזושהי עלייה בפרמטר הזה שמנוגדת לכיוון של ירידה בכמות החולים. אז זאת אומרת שלא עושים מספיק בדיקות? כלומר, אנחנו לא מגלים מספיק חולים? נכון, כך זה נראה, והחלק השני של הפרמטר הזה שהוא מבטא בעצם טיפול יותר טוב של החולים במערכת. נראה שיש פה שילוב של שני אלמנטים, ואם בודקים אחורה מה קרה, זה כנראה קשור לאירועים של תחילת אוגוסט, חג הקורבן ואולי אירועים נוספים. כלומר, אתם ממש מסמנים כמה אירועים שמבחינתכם חג הקורבן. יש עוד אירועים שככה שמתם עליהם את האצבע? קשה לאמוד, אבל אנחנו מניחים שזה אירועים שקרו בחללים סגורים, משום שניכר בעבר שכל פעם שמגבילים את האירועים בחללים סגורים, יש ירידה בתחלואה, ונראה שהעלייה הזאת קשורה למשהו שקרה בתחילת אוגוסט. הכי קל לשים את האצבע על חג הקורבן, אבל יכול להיות שהיו עוד אירועים מהסוג הזה. יש איזושהי הבחנה בין גילאי החולים ממה שאתם רואים? מגיעים עכשיו יותר חולים קשים צעירים, מבוגרים עדיין? אתם רואים איזושהי התפתחות בכל מה שקשור לגיל? זה לא קשור לעבודה הזאת, משום ששם אנחנו לא מנטרים תחלואה לפי גיל, אבל אנחנו יודעים שבגל הזה ככלל, מה שאנחנו רואים בבית החולים, יש תחלואה משמעותית יותר של אנשים צעירים יותר. אתמול לדוגמה התבשרנו על מותו של חולה בן 38 בבית חולים אחר בגלל קורונה. אנחנו רואים תחלואה משמעותית גם בחולים צעירים שמובילה גם למוות וגם למקרים לא נעימים מהסוג הזה. פרופסור נרפז, לפי המודל שלכם, מה צריך לקרות עכשיו כדי להפחית את שיעור התחלואה? מה שצריך לקרות עכשיו זה בעצם לשמור על ההגבלות של חללים סגורים בצורה מאוד משמעותית וניכרת, לשים לב שכולם עוטים את המסכות כמו שצריך, ואנחנו נערכים לתחילת שנת הלימודים שמתחילה במגזר החרדי כבר עכשיו, וצריך לוודא שהפתיחה הזאת מתבצעת לפי הכללים כמו שקבע ארגון הבריאות העולמי, כמו שהמליצו קבוצות כאלה ואחרות, וצריך לוודא שחשוב מאוד שיש ניטור במוסדות החינוך, כמו שדיברת רק עכשיו עם קטי דור, על מנת שאם יש תחלואה היא תיעצר מוקדם ולעצור את מעגלי ההדבקה. זה מאוד חשוב, מאוד קריטי. אתה לא אומר את המילה סגר כי היא כבר הפכה להיות מפחידה מדי, או שאתה באמת לא רואה התכנות, כאילו אתה לא רואה סיבה ללכת לסגר בסגנון מה שהיה בחודש מרס? יש כלים ויש דרכים לבצע את הדברים האלה גם בלי סגר מוחלט. סגר מוחלט זה פתרון שהוא מוגבל במהות שלו, משום שהוא לא באמת מוצא את המקורות, הוא רק עוצר את כולם בבית. זה בעצם משהו שאני חושב שמוקדם מדי להגיע אליו. אפשר לעשות את הדברים האלה בצורה, בשום שכל, בצורה מסודרת, בצורה סדורה. לדוגמה, אפשר ללכת לשכונות בעייתיות ולהתחיל לדגום שם אנשים בצורה מסודרת, לעשות הרבה יותר הסברה במגזר הערבי, במגזר החרדי, במגזרים אחרים. יש איך לפתור את זה, אבל שוב, צריך לדעת להתמודד עם הדברים האלה, צריך לתת פתרונות שהם יהודיים. אנחנו עומדים בפני תחילת שנת הלימודים, צריך שתהיה תורת הפעלה לבתי ספר, מתי פותחים, מתי סוגרים, איפה פותחים, איפה סוגרים. אותו דבר במגזר החרדי, הדברים האלה מאוד מאוד חשובים. וכרגע לא בטוח שיש תוכנית סדורה כזאת, הוצגו כמה תוכניות על ידי משרד החינוך, אבל לא בטוח שיש אחת סדורה. פרופסור רן נרפז, תודה רבה לך ששוחחת איתנו. בשמחה, ערב טוב. ערב טוב. שלושה ימים חלפו מאז פתיחת השמיים של ישראל. אחת המדינות הירוקות שישראלים יכולים לטוס עליהן היא קרואטיה.
שלחנו את כתבנו שרון עידן לעיר דוברובניק כדי לראות מקרוב איך מתבצע התהליך הזה. שלום שרון. כן, ערב טוב. אנחנו בעצם בטיסה הראשונה המסחרית שיוצאת היום לקרואטיה. צריך להזכיר, הטיסה הזאת הייתה צריכה כבר לצאת אתמול, אבל בעצם בגלל כל הבלגן הבירוקרטי, האישורים, לא היה ברור אם הבדיקה היא 48 שעות לפני הטיסה, איזה אישורים צריך למשרד הבריאות, כל הדברים האלה. למעשה, הטיסה הראשונה יוצאת היום לדוברובניק שבקרואטיה. בשעה הזאת גם יוצאת טיסה לזגרב. בעצם, כשמדברים על היעדים, מדברים על יעדים ביוון, ארבעת היעדים, אתונה, סלוניקי והיוון, עם קורפו וקרטים, וגם בולגריה וכמובן קרואטיה. בערך שעתיים וארבעים, שלוש שעות מהרגע שממריאים מנתב"ג מגיעים לדוברובניק, שזה היעד של טיסת ישראל היום. אז זה בעצם כל מה שאתם יכולים לראות כאן מאחוריי בטיסה, והמטוס הזה הוא כמעט מלא. יש כאן מעל 150 נוסעים, בעצם הגיע גם עם בדיקת קורונה שהיא בתוקף 48 שעות מהנחיתה. כלומר, לא לוקחים צ'אנסים בדבר הזה, לא 72 שעות, לא מלפני שבוע, ממש בשתיים המות האחרונות היא צריכה להיות, כמובן גם באנגלית. וגם משרד הבריאות מבקש בעצם להצהיר באתר שלו מעין שני עמודים שצריך למלא אותם, שולחים אותם ומדפיסים ומביאים אותם גם כאן לצ'ק אין. ככה בעצם נראית הטיסה בחלק, לומר, הטכני שלה, עוד לפני שעולים להמראה. תראו, הטיסות היום הן טיסות שונות, אין שירות בטיסה, הדיילים לבושים בסוג של, הייתי אומר, ממש חליפות חלל, כולם חייבים להיות עם מסכה, כולל אותי, מותר לנו להוריד רק כדי לדווח ולדבר, אבל כל הטיסה אנחנו עם המסכות. אין שירות, אין אוכל, נותנים כמובן בקבוק מים ואת המינימום שבמינימום, רק להשגיח ככה על האנשים. כשנוחתים בקרואטיה עצמה, עוברים הליך שבו מי שיכול בנחיתה גם להגיע מדגמית להיבדק. הרוב הגדול לא ייבדקו, יישארו בקרואטיה וכמובן יחזרו לכאן עם אותם תנאים בדיוק גם לקראת הנחיתה בנתב"ג. שוב, צריך למלא 24 שעות לפני את אותו אישור של משרד הבריאות. זה קצת בירוקרטיה, זה קצת עבודה, זה קצת עבודה טכנית, אבל בסופו של דבר זה לא שד נורא כל כך. אפשר באמת להבין שאם אנחנו רואים במטוס הזה יותר מ-150 אנשים, אגב, שימו לב, משפחות שלמות, ילדים, נבוגרים, סבים, סבתות, באמת כל עם ישראל שחיכה הרבה מאוד זמן לדבר הזה, שסוף כל סוף יפתח, והנה, זה קרה היום. אין ספק שגם הטיסה ההיסטורית הנחמדה הזאת לקרואטיה היא כנראה תחילת ההתנאה של פתיחת השמיים, הלוואי ויהיו עוד הרבה. שרון, תודה. כעת בהמשך לאותו רעיון שעשינו לפני זמן קצר עם פרופסור רן נרפז, נעדכן רק שקבינט הקורונה ידון מחר באפשרות הטלת סגר המכונה ריסון מהודק. הכוונה היא לסגרים מקומיים, כפי שאמר גם פרופסור רן נרפז, אז אנחנו נמשיך כמובן לעדכן גם בעניין הזה. עניין אחר עכשיו, תמונות אלימות קשות שמגיעות מהכינרת. עובדי ניקיון ערבים שביקשו מקבוצת רוחצים שם לסגור את המוזיקה הרועשת הותקפו באבנים. שוטרים שהוזקו למקום פיזרו את הקטטה ועצרו לחקירה את המעורבים. נאמר שלום עכשיו לכתבנו בחיפה חן ביאר. שלום. כן, שלום. מה קרה שם? זה קורה אתמול בשעת לילה בחוף קורסי במזרח הכינרת. החוף הזה הוא חוף שקט, כלומר אסור להשמיע בו מוזיקה בקול רם מרמקולים, אבל הייתה קבוצה שהכלל הזה כנראה פחות עניין אותה, והם מחליטים בכל זאת להשמיע מוזיקה. קבוצה של עובדי ניקיון שעובדים בחוף ניגשים אליהם, מבקשים מהם להפסיק עם זה, ואז מתפתחת איזושהי קטטה בין העובדים לבין אותם חבורה של צעירים. זה הופך ל... דחיפות בין הצדדים, הרבה מאוד אנשים, כפי שאת יכולה לראות גם בתיעוד הזה מהחוף, מגיעים לאזור, מתגודדים שם, מתקהלים, מתבוננים במתרחש. מגיעה משטרה בסופו של דבר ומפזרת את ההתקהלות הזאת, מעכבים לחקירה חמישה אנשים, גם את שלושת העובדים, גם שניים מהמבלים, שניהם אגב קטינים, צעירים, בני 15 ו-16, בסופה של החקירה הם משוחררים בתנאים מקבילים. צריך להגיד שיש כאן קצת הבדלי גרסאות, אנחנו שמענו היום טענות מרשות הכינרת שהאירוע היה יותר חמור מכפי שהמשטרה מתארת את זה, מדברים על כך כפי שגם את ציינת. שאותם עובדים הותקפו באבנים, שריססו לעברם גז פלפל, צעקו כינויים גזעניים, מוות לערבים וכיוצא באלו. דווקא במשטרה אומרים שהם, גם אחרי החקירה, לא מכירים את הטענות האלה. אני מניח שהדבר הזה עוד יתבהר בהמשך, אבל ללא ספק אירוע חריג אתמול בערב בחוף קורסי, שמתחיל מאי הקפדה על הכללים בחופי הכינרת. חן ביאר, תודה רבה. תודה רבה.
13 ימים לפתיחת שנת הלימודים, בתי הספר עדיין לא ערוכים לחלוקה המחודשת של הכיתות, עשרות אלפי מחשבים חסרים במערכת החינוך כדי לבצע את תהליך הלמידה מרחוק, במיוחד בחברה החרדית והערבית. נאמר עכשיו שלום בעניין הזה ליולי תמיר, שרת החינוך לשעבר, שלום. שלום וברכה. מהניסיון שלך, מה צפוי לנו ב-1 בספטמבר כשהמערכת נראית ככה? יהיו הרבה מאוד קשיים, צריך לגלות הרבה סבלנות והבנה. התאמת המערכת לתנאים החדשים היא מאוד מאוד מורכבת. יש בתי ספר שהתארגנו ומוכנים לשנה הקרובה, יש בתי ספר שעדיין נתקלים בקשיים מאוד גדולים. זה תלוי במספר החולים באותה סביבה, זה תלוי במעמד הסוציו-אקונומי של בית הספר, אם יש לו תשתיות, אם יש לו יכולת להתמודד. אנחנו צריכים לפגוש את המערכת הזאת עם הבנה שזאת לא תהיה שנה רגילה, ולא להשלות אף אחד שבמסגרת השנה הזאת אפשר יהיה לתת את אותם שירותים שאנחנו נותנים בכל שנה שגרתית, כי המערכת מתאימה את עצמה למציאות מאוד קיצונית ומנסה להסתגל. איך את רואה את הביצועים של שר החינוך חדש, הטרי, צריך לומר, בעניין הזה? צריך לומר שהוא בהחלט נתקל בסיטואציה מאוד מאוד קשה. חלק מההחלטות שלו אני מגבה, ואני חושבת שהן מאוד חשובות, גם מתן אוטונומיה למנהלים ולבתי ספר, גם הגבלת החומר הנלמד בכיתות. נדמה לי שהוא צריך ללמוד להיעזר באנשי השטח של המערכת שרוצים מאוד לעזור, וכרגע בעצם נדחקים החוצה. אני אתן לך דוגמה אחת. יש בישראל היום קרוב ל-32 אלף תלמידים במכללות להכשרת מורים. אם היו פונים לראשי המכללות, היה אפשר לגייס כוח אדם לא רק איכותי, אלא גם מקצועי שכבר מתעניין, מבין, ואפילו בתהליך למידה של חינוך. אז את יודעת מה, באמת רציתי לשאול אותך בעניין הזה, כי אומר שר החינוך, אנחנו צריכים לגייס עכשיו, תוך שבועיים, אפילו פחות משבועיים, יותר מ-13,000 אנשי חינוך. את יודעת, עשורים האחרונים אפילו אפשר להגיד, אנחנו כל הזמן מדברים בשיח החינוכי הזה על כך שצריך דווקא להעלות את הרף ללימודי הוראה של מורים כדי שייכנסו למערכת מורים יותר איכותיים. מין מהלך כזה מהיר וחפוז יכול להכניס למערכת לא מעט אנשי הוראה שלא מתאימים למקצוע הזה. תראי, קודם כל צריך להגיד, זה מהלך זמני, אוקיי? וזה לא יישאר, האנשים האלה ברובם הגדול כנראה לא יישארו במערכת. חבל אבל שלא לוקחים את האנשים המקצועיים שכבר נמצאים במערכת, שכבר יש להם מערכת תמיכה והנחיה פדגוגית, שרוצים ויכולים היו להשתלב, אם היו מנצלים נכון את כוח האדם המקצועי והאיכותי במכללות להכשרת מורים. אם היו פונים לסטודנטים במכללות להכשרת מורים ונותנים להם מה אני לא יכולה להבין למה שללו מהם את האפשרות לקבל איזושהי אקרדיטציה על זה שהם נכנסים לבתי הספר, מלווים בכוח אדם מקצועי. אני חושבת שהמערכת הייתה לאין ארוך יותר יעילה, יותר כן. מקצועית ויותר נכונה. כי עכשיו ייווצר מצב שיכנסו הרבה אנשים, אולי מצוינים, אבל הם לא אנשי מקצוע, והם ילמדו חצאי כיתות בגלל הקפסולות. המורה לא יעבור מקפסולה לקפסולה, ויהיו המון ילדים שיפגעו. ואולי צריך להגיד את הדבר הכי חמור שקורה היום. הסגירה של כל התוכניות המלוות את התלמידים החלשים. אומץ, מבר, נציין שאנחנו מדברים על מאות תוכניות. זה דבר, ועל באמת על הילדים הכי חלשים במערכת. הילדים האלה ללא תמיכה, הם דרך אגב גם הילדים שהכי נפגעו בעת הקורונה, ללא תמיכה הם ינשרו או יקרסו פנימה בתוך המערכת. וזה חבל. זה יהיה בלתי הפיך. לילדים האלה זה נזק שלא נוכל, אני חוששת לתקן אותו. כן. ואם יש משהו שצריך לעשות ועוד אפשר לעשות, זה את התוכניות האלה להחזיר לפעילות בתחילת שנת הלימודים, ולא להשעות את הפתיחה לנו שלהם. כבר מתחיל להיגמר הזמן לעשות את כל השינויים הללו, אבל נקווה שבאמת כך יהיה. פרופסור יולי תמיר, תודה רבה ששוחחת איתנו. תודה גם לכם. נצא עכשיו להפסקה האחרונה, ואחריה נהיה עם ההמונים שחגגו אמש את ההפלת קבוצת פריס סן ז'רמן לגמר ליגת האלופות, וכנראה גם קצת הגזימו לאור מספר העצורים שבילו את הלילה בתחנת המשטרה. תחזית ונשוב. התחזית בחסות. מרגישים שעושקים אתכם? בנק יהב תמיד משתלם, גם בסניפים וגם בדיגיטל. בנק יהב. דיבני סנטר, המרכז לעיצוב כל הבית.
התחזית בחסות. כואב לכם האוש? בנק יהב, תמיד משתלם, גם בסניפים וגם בדיגיטל. בנק יהב. דיבני סנטר, המרכז לעיצוב כל הבית. דיבני סנטר! אתה מתחיל בקו הזינוק בן אדם מסוים, ומסיים בן אדם אחר, אחר לגמרי. אם אתה תטוס מפה, את המרחק שרצתי, אתה תגיע לקטמנדו. אני צריך להתמודד עם איתני הטבע, עם הגלים, עם הקור, עם ההיפותרמיה. אני ממש מרגיש שראיתי מחדש בשביל לפרוץ ברכים. כל יום כאן הוא היום הקשה בחיי. עד הקצה, השבוע בחדשות הערב, בכאן 11. אז מי הדליף את זה? אולי פרקליט המדינה בעצמו, מישהו מלמעלה. נחש. מנהיג, ראשון, 9:15. תעשו אחת ועוד אחת. כאן 11. התוכנית בחסות. ביקיור לייזר, תאמינו לי, אתם תודו לי. ביקיור לייזר. הוכח מחקרית כי יעיל בהפחתת כאבים. לא מאמינה, רגע, אני לא יכולה יותר להגיד לגחץ? אז מה אומרים? אולי לבטח? מילה ימשה. אולי לקודד? לשנקד. לזלק. לאשרר. לקרפס. לשלם. שיטת תשלום חכמה ובטוחה עכשיו בישראל. הכרטיס נשאר בידיים שלכם ואתם צריכים רק לזכור את הקוד הסודי. מהיר, אמין ומאובטח הרבה יותר. מי הכי הקפיץ אתכם השנה? נועה קירל או מרגי וסטפן? המצעד הרשמי של ישראל, תשפ, בכאן ג' יוצא לדרך. והשנה, בפעם הראשונה, מצביעים ראש בראש. ראש בראש. היכנסו ליישומון או לאתר כאן, הצביעו לשירים ולאומנים שהכי עשו לכם את זה, ואולי תזכו בפרסים. אז שנהיה לראש בראש. המצעד הרשמי של ישראל, תשפ, בכאן ג' חזרנו. השבוע התכנסה ועדת השרים לענייני שב"כ כדי לדון במה שהוגדר ההסתה נגד ראש הממשלה ברשתות החברתיות ובהפגנות. מתברר שחלק גדול מההסתה נגד ראש הממשלה נתניהו נעשית מפרופילים מזויפים בפייסבוק. נאמר עכשיו שלום ליוסי דורפמן, יועץ אסטרטגי ומומחה לדיגיטל. שלום. שלום מיכל. טוב, אתה בעצם חושף פרופילים מזויפים בפייסבוק, כאלה שככה משמיעים איומים על ראש הממשלה. איך הגעת לזה בכלל? איך התחלת עם העניין הזה? כאיש מקצוע בתחום, אני עוקב אחרי הדבר. ואני כמובן מתעניין בתחום וגם בעיסוקים הפוליטיים. וכך אני עושה את זה מדי פעם כדי לראות מה הפוליטיקאים שלנו אומרים ואיך הם מתנהגים ברשת. וככל שאני הולך ובודק, כך אני מגלה גם לא מעט דברים שהם לא אמיתיים. הנה, אנחנו רואים למשל את אחד הגילויים שלך באמת, הפרופיל, אותו פרופיל של דן ארון, שככה כתב דיקטטורים צריך להזיז רק עם כדור בראש, בהחלט נשמע כמו איום. מה גילית לגבי הפרופיל הזה? באותו פרופיל אני ראיתי שאותו העלה אותו ראש הממשלה, או אנשי המדיה של ראש הממשלה, העלו אותו למדיה הרשמית של ראש הממשלה. עקבתי אחרי הפרופיל והוא היה נראה לי כאילו פרופיל שמנוהל בצורה מוזרה, לא כמו שמתנהל פרופיל של אדם רגיל. הוא עלו שם פוסטים בזמן מאוד קצר, בשעה שלאחר ההודעה המסיתה לכאורה, שהם כולם נצבעו כאילו מחאה. זה היה נראה לי מאוד מוזר. אני מישהו שבכוח רוצה לצייר את עצמו כחלק מהמחאה, כקול אותנטי שלה. יכול להיות. אני לא יודע מי עומד מאחורי זה. זה יכול ללכת לכיוונים שונים. זאת אומרת, יכול להיות שזה באמת מישהו ש... אותו כמו שאמרה המשטרה, זה מישהי מאוסטרליה שרוצה מתנגדת לראש הממשלה. יכול להיות. יכול להיות שזה מישהו אחר. אני לא יודע מי עומד מאחורי זה. אני רק מציף את הנתונים לפי מה שאני רואה אותם, ונותן לקהל לשפוט. ועכשיו יש לך שני פרופילים מזויפים חדשים שעלית עליהם, נכון? נכון, שמצטרפים לפרופיל נוסף שאותו חשפתי לפני שבוע, כמשהו שנראה כמו סדרה.
משהו שיותר דומה כבר לקמפיין. זאת אומרת, פרופילים שהתחזו לאנשים אמיתיים, אולי לפעילי מחאה או תומכי מחאה, ובהם עלו תמונות של נתניהו כשהוא מושווה להיטלר, ושל פעילי מחאה כשהם מושווים ליהודים בשואה. הנה, אנחנו רואים את זה, זה ממש נורא, זה הדבר הכי קיצוני אולי שאפשר היום להגיד בישראל. אביאל כמעט. דיין ומאיר ביטון, נכון? נכון, נכון. כן. ואנחנו, אני והצוות שהייתי, אנחנו חקרנו, צוות מתנדבים, אני חייב לומר, חקרנו את הפרופילים הללו ואת ההתנהגות שלהם, וראינו שיש להם התנהגות מאוד דומה שלהם, וגם של פרופיל שחשפנו שבוע שעבר, שבכולם הם העלו בפרופילים האלה, הם לא נראים כמו דמויות אמיתיות, אלא כאלה שנוצרו בתקופה האחרונה, או לפחות השתמשו בהם בתקופה האחרונה, הם תייגו משתמשים אחרים, זאת אומרת, העלו פוסט מסית, ונתנו את התחושה שאנשים אחרים מזדהים איתו, בהם, כן. תומכים ומזדהים איתו, כך שזה צף לאותם אנשים אצלהם בדף הפייסבוק שלהם. הם לא יכלו לדעת את זה, אותם אנשים, עד שהם לא ראו את זה באוויר. יוסי, אני רוצה שתיתן אולי כמה טיפים לאנשים שככה גולשים ורואים את ה... באמת, יש לא מעט קולות אותנטיים במחאה הזאת. יש גם, צריך לומר, גם היו איומים על ראש הממשלה שהמשטרה חקרה והגיע באמת לאנשים אמיתיים, גם את זה צריך לומר. איך מבדילים בין איום, בין פרופיל שהוא אותנטי לפרופיל שלו? יש כמה כללים בסיסיים תן לנו ככה כמה אינדיקציות, שאפשר לראות אותם. זאת אומרת, צריך להסתכל דבר ראשון, אפשר להסתכל על התמונה. לראות אם היא נראית כמו תמונה אותנטית. לרוב, רוב המשתמשים משתמשים בתמונה שלהם. יש כמובן כאלה שלא משתמשים בתמונה שלהם. אנחנו עכשיו יכולים לראות בתמונה, על המסך, את הפרופיל שחשפנו, ששם הוא מתחזה להיות בחור בין 40, פחות או יותר. התמונה לא ממש תואמת. בדיוק, זה נראה שהוא ממש השתזף יותר מדי. אוקיי, אז תמונה שלא תואמת לגיל, למשל. גם פרופיל שככה הוקם רק לא מזמן, נכון? פייסבוק בכל זאת קיימת כבר כמה? 14 שנה, משהו כזה? נכון. אז סביר, סביר שחשבון שהוקם רק לפני כמה ימים או כמה חודשים אפילו... קצת פחות אמין. בהחלט, חשבונות שהוקמו לאחרונה. Okay. יכולים לקום חשבונות לאחרונה, אבל צריך לבדוק אותם במכלול, לראות את ההתנהגות של הגולש, לגלול בדף שלו, ולהסתכל אם הוא מעלה דברים אותנטיים, או שהכל נראה כמו אותו דבר, ואז זה יותר מחשיד. אני חייב לומר, הרבה פעמים פונים אלינו כגולשים, ומבקשים מאיתנו חברות. אנחנו כאנשים נחמדים, אנחנו רוצים הרבה חברים, רק שיש מי שמשתמש בזה כחולשה. כן. וחשוב מאוד לבדוק מי מבקש מאיתנו חברות. עדיף, אם, כך... אתם, אם אנחנו מכירים אותו גם במציאות, זה כבר עדיף. רק נאמר שפייסבוק הסירה את שני הפרופילים האלה שאתה חשפת, נכון? אני לא יודע אם פייסבוק הסירה אותם, אני יודע שהם הוסרו בלילה, אני יודע שפייסבוק סיפרו לי שהוציאה הודעה שהפרופילים הם מזויפים והם הוסרו מהפלטפורמה. יוסי דורפמן, תודה רבה ששוחחת כאן. תודה שאירחת אותי. רק נאמר את תגובת חברת פייסבוק. מחקירת הצוותים הגלובליים שלנו עלה כי שני הפרופילים חשודים בהיותם פרופילים פיקטיביים והם הוסרו מהפלטפורמה. עכשיו לפינת החוץ שלנו. יואב זהבי, שלום. שלום, מיכל. טוב, נתחיל בהפיכה של ממש, במאלי. כן, בואי נראה את התמונות. נראה? יש לנו? נראה ונשמע. נראה ונשמע את ההפיכה במאלי, בא אולי תפרט עליה קצת. אז נתחיל לספר על ההפיכה במאלי לפני שנראה את התמונות, מיכל, כן. אז אתמול מה שקורה הוא שצבא מאלי נכנס ביריות לבירת המדינה במקו, אבל היריות האלה, מיכל, לא היו יריות של... שמטרתם להרוג, אלא יריות של שמחה. הנה, עכשיו אנחנו אולי נוכל לראות את התמונות, כך זה נראה שם. המפגינים התאספו ככה סביב הטנקים והרכבים הצבאיים כדי לחגוג בעצם... הפיכה מוצלחת של הצבא לאחר חודשים של מחאות שם על שחיתות שלטונית. אתמול הצבא עוצר, וראינו קודם את השערת המכוניות שם, הוא עוצר את הנשיא, סליחה, איברהים בובקר קייטה, ששעות לאחר מכן מודיע בטלוויזיה הממלכתית על התפטרותו לאחר שנעצר. המורדים משתלטים על שידורי הטלוויזיה בהמשך, ואומרים שמבטיחים למעשה שהם יערכו בקרוב בחירות בזמן הקצר ביותר שאפשר. בואו נשמע את הדברים. Le Mali sombre de jour en jour dans le chaos. L'anarchie et l'insécurité par la faute des hommes chargés de sa destinée. La vraie démocratie ne rime point avec complaisance, ni faiblesse de l'autorité de l'État qui doit garantir la liberté et la sécurité du citoyen.
רק נגיד, מיכל, זו הפיכה שלישית במאלי ב-60 שנותיה של המדינה הזאת, מאז שקיבלה עצמאות בצרפת. המדינה הזאת שקועה במלחמת אזרחים שהחלה בתחילת העשור הקודם. גם צרפת מעורבת שם. בכל יום כמעט אנחנו מדווחים על פיגועים. אולי עכשיו העתיד ככה ילך בכיוון טוב יותר. כן, ואם כבר הזכרת את צרפת, שם יש חגיגות מסוג אחר הלילה. חגיגות מוטרפות לחלוטין בבירה פריז, שמחה גדולה של אוהדי פריז סן ז'רמן. הנה, בוא נראה. אז אלפי אוהדים יוצאים לשדרת שאנזליזה בפריז כדי לחגוג את ההפלה ההיסטורית של קבוצת הכדורגל הבכירה של העיר, או למעשה כמעט היחידה בעיר, פריז סן ז'רמן. כן. לגמר ליגת האלופות, מפעל הכדורגל הראשון בחשיבותו לקבוצות. זה לא קרה אף פעם, זה קורה עכשיו, ובאמת האוהדים שם חוגגים באלפים, כמו שיכולת לראות, לא ממש אבל נזהרים. אבל זה נגמר, לא ממש נזהרים, וגם זה נגמר לקורונה. בעצורים. זה נגמר עם יותר מ-30 עצורים. כן. זה נגמר בביזה, באלימות כלפי המשטרה שם. אנחנו חייבים לסיים. תודה רבה. תודה, מיכל. קמפיין חדש של חברת אדידס לקידום הכושר הגופני דווקא בתקופת הקורונה יעלה בקרוב לאוויר. לצד כוכבים כמו מסי, דיוויד בקאם וספורטאי על נוספים, נבחרה גם מישהי משלנו, לינוי אשרם, המתעמלת האומנותית. היא תוביל את הקמפיין בישראל והיא איתנו עכשיו. לינוי אשרם, שלום. שלום. טוב, קמפיין של אדידס לצד לאו מסי. כבוד. כן, כבוד גדול. ספרי קצת על הקמפיין. זה קמפיין שנקרא Ready for Sport, קמפיין בינלאומי שמעודד אנשים דווקא בתקופה הזאת לצאת ולעשות ספורט ולהפעיל קצת את הגוף למרות כל המצב. איך עושים את זה באמת כספורטאית אולימפית בימים האלה? כשהיה לי תקופה שסגרו לי את אולם ההתעמלות, אז המשכתי להתאמן בבית כמה שיכולתי. הייתי באימוני זום ביחד עם המאמנות שלי, עם הילד זוסמן, ופשוט השתדלתי באמת להמשיך את השגרה כמה שאפשר. ועכשיו לאט לאט חוזרים לשגרה, חוזרים לאולם, תחרויות בינתיים יהיו באונליין. משתדלים כמה שאפשר. איך עושים תחרות באונליין? אני פשוט מתחרה במדינה שלי, וכל מתעמלת מתחרה במדינה שלה. קצת מוזר, אבל נחמד. זה נשמע מעניין, אבל יש שופטים שצופים בזה דרך המסך ואז קובעים, יש פאנל שופטים בלייב, ואת שולחת... איך זה עובד בדיוק? תסבירי קצת. כן, יש... לא, הכל בלייב. יש כמה שופטות מכל מדינה שהן פשוט יושבות בכל... כל אחת במדינה שלה, ושופטת בלייב, ואז פשוט שולחת הציון שלה. טוב, זה נותן לך איזשהו יתרון ביתיות, לא? קצת יותר חמים ונעים במגרש הביתי. כן, אני... כן, אני נמצאת במגרש הביתי שלי, אז נחמד לי וכיף לי. טוב, בואי נדבר קצת על האולימפיאדה. אני יכולה רק לדמיין את התחושות אחרי כל כך הרבה שנים של אימונים, ואז את רואה שהאולימפיאדה נדחית. כן, בפעם הראשונה שקיבלתי את הידיעה הזאת שהאולימפיאדה נדחתה, אז כן, בהתחלה היה לי קצת קשה לקבל את זה, אבל היה לי שיחות עם המאמנת שלי, וגם הבנתי עם עצמי שבעצם הבריאות של כולם הרבה יותר חשובה, ואני אמשיך להתאמן, וההפך, יש לי עוד שנה שלמה להכין את עצמי, להיות אפילו יותר טובה ואפילו... התרגילים יהיו יותר מוכנים מאשר מה שהם היו יכולים להיות השנה, וזהו, אני אופטימית. כן, אבל מצד שני, את כבר בפול פאוור על הסיפור הזה לפחות שנתיים, אז איך מחזיקים את הרמה כל כך הרבה זמן? זה בטוח קשה, לא? כן, אבל אני באמת מסתכלת רק קדימה וממשיכה לעבוד קשה כמה שאפשר. וכשיש תקופה שצריך קצת להוריד עומס, מורידים עומס, אבל עכשיו לאט לאט מתחילים להחזיר אותו. ומתכוננים לשנה החדשה בכל הכוח. תגידי, את חושבת שהתחרויות האלה בזום עכשיו ישנו משהו בתוצאה כשכל אחת בבית שלה ואין בעצם את האולם והקהל והמתח? נראה לך שזה ישפיע איכשהו? ברור שיותר כיף להתחרות כשיש קהל וזה נותן יותר כוח ואנרגיה לתרגיל. אבל לא כל אחת מתאמנת באולם שלה, מתחרה באולם שלה. אני לא מסתכלת על באמת על מה התוצאות אומרות. אני באה בשביל לעשות את מה שאני יודעת לעשות, כמו בכל תחרות רגילה. אני לא מסתכלת על זה כתחרות אחרת. זה כמו תחרות רגילה, וזו.
טוב, אנחנו עם העיניים לטוקיו 2021. מה את אומרת? תהיה לישראל מדליה? אני בינתיים באמת משתדלת לא לחשוב על מדליה ועל על הזכייה שם, אלא רק באמת להכין את עצמי כמה שאפשר ולעשות שם את התרגילים הכי טובים שלי ובעיקר ליהנות. זה חשוב. לינוי אשרם, תודה רבה ששוחחת איתנו, בהצלחה. תודה רבה. אנחנו סיימנו, מיד אחרינו תמר אלמוג, ובשש וארבעים העולם היום עם מואב ורדי, שיהיה לכם ולכן המשך ערב נעים. להתראות.